18 אנשים נרצחו בידי בני זוגן מאז תחילת השנה. מיכל חלימי, זכרה לברכה, היא האחרונה ברשימה הזאת. ביום רביעי בשבוע שעבר היא הובאה למנוחות. מיכל הייתה בחודש החמישי להריונה כאשר בן זוגה, מוחמד חרוף משכם, חנק אותה והיכה אותה בלבנה בראשה. זה מקרה קשה. מערכת יחסים בין יהודיה לפלסטיני שמסתיימת כך, מציבה אתגר לחוקרי המשטרה ומערכת הביטחון משאלת המניע הלאומני אם היה או לא היה. במקרה הזה נקבע בכתב האישום שהוגש אתמול, לא היה מניע לאומני. מלחמה באלימות נגד נשים אסור בשום אופן להפוך לעניין פוליטי, לכן בחרנו שלא לציין בשמה את חברת הכנסת שכתבה אתמול, כי אם מיכל חלימי הייתה נרצחת על רקע לאומני, הקבינט כבר היה מתכנס. זאת הערה שלכאורה באה כמובן למחות על היעדר טיפול ראוי לשיטתה של הכותבת במקרה הרצח האלה, אבל רק לכאורה. לכאורה כי חברת הכנסת הזאת המתינה עד אתמול כדי להתייחס לראשונה למקרה הרצח הזה שדובח כבר בשבוע שעבר והנסיבות לכך איתה. אבל הנה לכם מקרה בו המשטרה בשירותי הביטחון הצליחו להגיע לרוצח פלסטיני וגם הצליחו לבודד את המניע מהרקע ממנו בא האיש. אבל יש מי שקל להם נורא לרמוז שבעל הבית משתגע כאשר מדובר ברקע לאומני, אבל קשה להודות כאשר יש מאמץ ושכל ישר לבודד מניע במציאות שהלאומנות היא מרכיב בסיסי בתוכה. יש פרחים שאף אישה לא צריכה לקבל. זו כותרת היוזמה של ויצו. בימים האחרונים ולכבוד ט"ו באב נשלחו לשרי הממשלה וחברי הכנסת זרי פרחים. אלא שבמקום זר פרחים צבעוני ושגרתי, השרים והח"כים קיבלו פרחים של אבל, פרחים נבולים שנלקחו מקבריהן של אנשים שנרצחו על ידי בני זוגן. יש פרחים שאף אישה לא צריכה לקבל. אנחנו מאמינים שאף אדם לא צריך לקבל את הפרחים האלה. אבל לצערנו, האלימות נגד נשים חצתה את כל הגבולות. והגיע הזמן לשים לזה סוף. 190 נשים, 190 זה המספר, 190 נשים נרצחו בישראל בעשור האחרון, יותר ממחציתן במגזר הערבי. 18 נשים מתחילת השנה זה מספר C של נרצחות בהשוואה לתקופה המקבילה בשנים הקודמות. אבא שלי לקח את אמא שלי לחופשה בפריז, ומשם זה התפתח לריב, והוא רצח אותה. כשהוא הבין שזה הולך לתהליך הגירושים, והם לא יחיו יותר ביחד, אז הוא פשוט עשתה את המעשה הנורא מכל, ורצח אותה. אז הנה במסגרת היום הזה, גם אנחנו מעניקים במה על הקמפיין הזה, שמטרתו לסייע במניעת הרצח הבא. 250 מיליון שקלים, זו העלות ליישום מלא של התוכנית למאבק באלימות נגד נשים. 18 קורבנות, רק מתחילת השנה, אפשר וצריך לעצור את זה.